אני עומדת כאן עם סימה לוין. אני נאווה עוצרת התערוכה של סימה, שאתם מיד תראו אותה, את העבודות. סימה לוין, אומנית ישראלית, הגיעה אמנם בגיל 17 ממולדובה, הגיעה מרוסיה. כבר אחרי קצת לימודי אומנות, למדה כאן בויצו חיפה בישראל. והאמת היא שבה כמה שנים אני מכירה אותך, בחמש שנים האחרונות, היא זינקה זינוק מטאורי, היא עושה המון המון דברים, היא עובדת בהמון חומרים, בהרבה מאוד טכניקות, לא להחמיץ את התערוכות שלה, ועכשיו סימה תספר על התערוכה שאתם מיד תראו של תחריטים. אתם בעצם מוזמנים לבקר בתערוכה שאנחנו קראנו קפקא כאן. שכחנו להגיד במחניים כמובן. במחניים, בגלרי מחניים. וזאת הערוכה שנוצרה במיוחד למוזיאון הרמן שטרוק בחיפה והוצגה בשנה שעברה. ואני חושבת שהכי ככה הוא בשבילי, תמיד היה אקטואלי, אבל אולי עכשיו בימים האלה הוא הכי אקטואלי. נראה מוזר, כולל הקורונה. אז למרות הכל אתם מוזמנים לבקר בגלריה ולראות את העבודות. ובעצם סימה עושה איזשהו טיול עם קפקא בפראג, במקום שלו, בנופים שלו. היא גם מתייחסת לסיפור שלו, הגלגול, יש כמה עבודות שמתייחסות לזה. ממש ממש כדאי לו. שתי התערוכות תהיינה פתוחות עד 2 במאי. שעות הפתיחה בימים א' וה' בין 10 ל-7 בערב. ובשאר הימים בין 10 ל-1 להוציא יום רביעי. ביום רביעי הגלריה סגורה, אבל אם מישהו רוצה במיוחד אפשר להתקשר ל-052-6065-238 או 052-6065-026.